吗？אחי, היא קרתה לי, אני לוחץ, שם אותה בפנים, כלומר אני מסתכל, אני רואה שזה אני, אני אומר לי, אני לוחץ, שם אותה בפנים, כלומר אני מסתכל, אני רואה שזה אני, אני מקריב את השמות, כלומר אני מסתכל, אני רואה בכלל שהיא לא עובדת. ככה זה קרה לי 4 פעמים. Yeah!
תגיד, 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 תגי